ברוכים הבאים לערוץ טוב, מוזמנים לצפות באתר שלנו ולעקוב אחרינו בכל הרשתות, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, טוויטר וכמובן ביוטיוב. לא לשכוח גם ללחוץ על הפעמון ולהצטרף לקהילת המנויים שלנו. והיום נמצאת איתי כאן באולפן דוקטור רות קבסה אברמזון. איך אנחנו מחזקים את הזהות היהודית, את האתוס היהודי, שיהיה הבסיס לחיים משותפים פה ובאמת חוצה מגזרים וחברות מה שנקרא. אז יש לך איזשהו חזון בעניין, איזושהי תוכנית מגירה? תראה, אני חושבת, אני מאוד מאוד מתרשמת מהאקסיומה שקבע איינשטיין, שאם יש בעיה, סימן שאנחנו במצב תודעתי נמוך. וכדי לפתור אותה, אנחנו צריכים להתעלות למצב תודעתי גבוה יותר מהמצב שבו היינו כשיצרנו את הבעיה. זאת אומרת, אנחנו היום נמצאים באיזשהו מצב תודעתי נמוך ביחס ליהדות שלנו, כי בואי נודע על האמת, כל מה שאנחנו יודעות לעשות זה לריב עליה. יש את אלה שבעד, יש את אלה שכנגד, וזה גם הפך להיות מחנות פוליטיים. זאת אומרת, שלח את המחנה האמוני ואת האחרים. ואסור שזה יקרה, כי היהדות היא שלנו, של כולנו. של כולנו. אני זוכרת, אני חוזרת בתשובה, אני זוכרת שכבת נוער הייתי מגיעה לסבא שלי, זכרונו לברכה, הוא תמיד למד תורה כשהוא לא עבד, והייתי מגיעה אליו עם ג'ינסים וגופיות, והוא אף פעם לא הסתכל עליי בצורה שלילית, ולא גרם לי להרגיש פחות יהודייה, בגלל איך שהתלבשתי. כי הוא ראה את המהות. אסור לנו לגרום לאנשים להרגיש זרים ליהדותם. וזה, אני חושבת, תיקון, כי כשהמערכת יוצאת מאיזון, זה בעיה של שני הצדדים. אז קודם כל יש איזשהו תיקון, שאני אומרת, לכל מי שהיהדות חשובה לו, שצריך לעשות אותו. צריך לעשות אותו. צריך לפתוח קצת. צריך לקבל אנשים נוספים, מבלי לעוות את ערכי היהדות. מבלי לשנות את ההלכה. מבלי. אבל איך את מתגברת על המכשלה הזאת, שישר מתנפלים עלייך שזה הדתה, ושמדובר כאן באיזשהו ניסיון למיסיון? זאת אומרת, הבסיס שאמור להיות משותף לכולנו, אני לא מדברת איתך על משהו שהוא חרדי. כן. מדברת על בסיס, שבת, ברית מילה. אנחנו מדברים היום על הבסיס שהוא שנוי במחלוקת. אז איך אני מצליחה להנגיש את הדבר הזה בלי לייצר את כל כך הרבה אנטגוניזם? אז אני באמת, אני רגע אשלים את החלק של הצד השני, ואז אולי אני אנסה את הדוגמה. אני חושבת שבצד השני יש אחריות באמת לציבור החילוני. אין היום הרבה חילונים בישראל, אף על פי שזה נראה ככה. רוב הציבור הישראלי הוא מסורתי בכלל. כוח האלקטורלי הוכיח. כן, אבל לציבור החילוני שכל כך חרד מהיהדות, גם האחריות היא גם עליו, להבין שבסופו של דבר זה שלו. גם אם אתה לא אוהב את איך שזה נראה, וגם אם אתה לא אוהב את מי שמייצג את זה, בוא תראה איך אתה לוקח אחריות על הסיפור הזה, וזה עניין של שני הצדדים. עכשיו שוב, כמו שאמרתי, צריך לקחת, להעלות את רמת התודעה שלנו, ולנסות מרמת תודעה יותר גבוהה, להגיע לפתרונות על הבעיה הזאת. זאת אומרת, עצם זה שאנחנו שואלות שאלה, ומנסחות אותה כבעיה, אנחנו כבר פירדנו ופילגנו את העם. והנצחנו את הבעיה. נכון, בדיוק, הנצחנו את הבעיה. אם אנחנו נצליח להביא איזושהי תמה, איזשהו רעיון שהוא יותר גבוה, הוא ממילא גם יפתור את הבעיה ברמה שמתחתיו. למשל, יהדות היא חלק מהחוסן הלאומי שלנו. היא הרכיב הביטחוני הכי חשוב. עכשיו בוא נדבר עליה. מבינה? זאת אומרת, אתה לא יכול לדבר על היהדות מתוך הפילוג הנוכחי. יש לי הרבה דוגמאות גם ביחס לשבת שעסקתי, וזה אולי נדבר על זה בהזדמנות אחרת. תני לי ככה באנקדוטה. למשל, רוב הכתבים שעוסקים בסביבה, הם גם ילחמו בחירוף נפש לפתוח כמה שיותר מקומות בשבת. נכון? אבל אם את מסתכלת על השבת ואת מבינה שאחת התכליות שלה זה שהיא זכר למעשה בראשית, והיא בעצם יום ירוק. יום שהתפקיד שלו זה לשמור על הקיימות של הכדור הזה, זה יום של שמיטה לנפש, לאדם, לחי, לכל הכדור. אז אם את מבינה שזה בכלל יום ירוק, אז את יכולה להביא קהל שלם שעד עכשיו סלד מהרעיון של שבת, זה הפחיד אותו בטירוף, כי זה היה הדבר שבאים לדחוף לו. לרתום אותו לחזון החברתי. זה לא שאת רותמת אותו, זה שלו. כי ממילא זה שלו. הרי אנחנו, כשנולדנו כיהודים, זה ניתן לכולנו באופן שווה. אז זה ממילא שלו, הוא רק מגלה שזה שלו. ואז הוא לוקח את זה. עכשיו צריך להיות מספיק הוגנים, בוא נגיד ככה, כדי באמת לשתף, לתת לאנשים נוספים לקחת את הנושאים האלה וללכת איתם קדימה. אבל זה לא בשמיים, זה מה שעשה העם היהודי לדורותיו. אנחנו בסופו של דבר, כל פעם שנתקלנו באיזושהי בעיה בהיסטוריה, מה הלכנו? הלכנו למקורות שלנו, הלכנו לתורה, והבנו איך אנחנו בעצם צריכים ללמוד ממנה על המצב הנוכחי.
והיום יש לנו את משבר האקלים, ויש לנו את הבינה המלאכותית, ויש לנו 1,000 נושאים שאנחנו מתמודדים, ויש את הרפורמה המשפטית, יש 1,000 נושאים שאנחנו מתמודדים איתם. ויש לנו מה ללמוד, ליהדות יש מה להגיד בעניין הזה. היהדות זה לא רק לשמור כשרות או לא לשמור כשרות. היהדות זה עולם שלם של רעיונות, של פילוסופיה, של היסטוריה, של תרבות יוצאת דופן. ואת זה צריך לתת לאנשים לצרוך בעצמם, בלי שאני אטיף להם מה זה, אלא שהם ירגישו שזה חלק מהמעיין שלהם. וזה מה שאני מקווה שאנחנו נצליח לעשות בדור הזה שלנו. נתת לי אתגר לסרטונים הבאים שלי, איך אני רוצה אולי להביא אותם מאיזו זווית אחרת. איזה זכות. תודה. דוקטור רות קבסה אברמסון, מומחית לניהול וממשל. תודה רבה שהיית איתנו. תודה שהזמנת. ותודה גם לכם שצפיתם בנו. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בכל הרשתות. להתראות.